שרוצה להתחיל את תוכנית קבלת שבת בשירה, בשיר וזמר, לקבל במחיאות כפיים סוערות את אופיר, בכבוד. שימו לב. הופ, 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 הופ. Kabela
אחד מבתי הספר התורניים. היה שם ילד שלמד בבית הספר, וגם שם הייתה תוכנית קבלת שבת. וילד מתוך התוכנית שמע דברי תורה, שמע כמובן שירים של שבת, שבבית לא כל כך שרו, אבל הוא שר אותם בתוך הבית בערב שבת. ההורים לא בדיוק היו שומרי תורה ומצוות. והילד, מהאווירה שהוא ספג בתוכנית קבלת שבת, ומהדברי תורה, וכל הדברים האלו הוא החדיר בבית. טיפה, עוד טיפה. והוא עצמו, אישית, הלך והתעלה בתורה ויראת שמיים. היום, הילד הזה שאנחנו מדברים עליו, הוא ראש כולל בעיר אשקלון. וההורים שלו, ברוך השם, ממש התחזקו להפליא בגלל העניין של קבלת שבת. תראו איזה מעלה מיוחדת יש לעניין הזה. מחילה, רב גרשון, הגיע? מורנו? איך? אז פה רב אחר שמדי שבוע התלמידים זוכים ליהנות מאמרי שפר שלו. נכבד את הרב קלנר היקר, לבוא לומר כמה מילים. הרב קלנר היקר, כמה מילים, ואחר כך נעבור לעוד כמה שירים בעזרת השם. הרב קלנר, לכבוד. תלמידים, אני מחלק כרטיסים למי שיושב יפה. הקשבה מלאה, לכבוד. ברוך השם, כל שבוע אני זוכה לדבר פה, אבל תמיד אני מגיע מוכן. אני יודע מראש מה אני רוצה להגיד. היום לא הייתי אמור לדבר פה, והרב חיים מתקיל אותי בדקה ה-90, אבל בעזרת השם, בשם השם, נעשה ונצליח. אני אספר לכם סיפור שסיפרתי לאימהות שלכם, למעלה. תלמידים, סיפור שהיה. היה תלמיד אחד שכשהוא היה בבית הספר, הוא לא היה מספיק רציני, הוא היה עושה מה שבא לו. תמיד הוא היה מגיע לכיתה אחרי ההפסקה, אחרי כולם. יש צלצול, כולם רצים מהר לכיתה, אבל הוא לא רץ עם כולם, תמיד מגיע אחרי כולם. שיעורים כמעט תמיד לא היו מוכנים בזמן. המורה אומר, שיעורים נא להגיש עד מחר בשעה 2 בשיעור, שיעורים מוכנים. בהפסקה שלפני הוא רץ מהר ומציץ במחברת של החבר, וכך כל החיים. הוא הרבה פעמים שכח את האוכל, והוא היה שוכח את החולצה של התלבושת, וציצית בכלל, הוא היה מתבלבל ושוכח המון בלגנים, תלמיד בלגניסטי. וככה התלמיד הזה גדל, והיה לתלמיד שעושה מה בראש שלו. אבל יום אחד, זה לא היה כאן בבית הספר, זה היה בבית ספר חסידי. והתלמיד הזה גדל כמו שהוא, והגיע לגיל 18, לגיל 19, אצל החסידים בגיל 19 כבר מתחתנים. ורוצים שהתלמיד הזה יתחתן עם בחורה נחמדה, אבל הוא לא יודע איך להתנהג. הוא כל החיים עשה צחוק מהכל. אז אמרו, אוקיי, בוא נכין אותו. מכינים אותו לפגישה אצל החסידים, אתם יודעים, נפגשים עם ההורים של הכלה, ואז הכלה מגיעה, מדברים שיחה קצרה, משוחחים, מוצאים חן, ואם הכל מסתדר, יאללה לחתונה. מכינים אותו בבית, לוקחים דף, אומרים לו, תקשיב, אתה קודם כל מלבישים אותו מראש, אתה תהיה לבוש ככה בצורה הזאת, ואתה תגיע למשפחה של הכלה, תדפוק על הדלת, 1, 2, 3, לא יותר, אתה מחונך, 3 דפיקות ולא יותר. תיכנס פנימה, כשיפתחו לך את הדלת, מי שיפתח לך את הדלת היא אבא של הכלה. תלחץ לו יד, באיזה יד? יד ימין. תקוד קידה קלה עם הראש, תגיד לו, שלום עליכם. ואז אל תדבר, תחכה לשמע מה הוא אומר לך. אל תשב לפני שהוא יגיד לך לשבת. ואיפה לשבת? שב בנימוס, בדרך ארץ. יגישו לך שתייה, אל תשתה. אחרי 5 דקות, אתה יכול למזוג ולשתות. וככה הכינו אותו את כל השלבים בדיוק, מה לעשות ומה להגיד ומה לא להגיד. והוא יתאמן על זה חזק, והוא מגיע לפגישה מוכן. הוא רוצה להתחתן.
הוא מגיע לפגישה, 3 דפיקות. פח, פח, פח. לא יותר מ3. פותח את הדלת, לוחץ יד ימין לאבא. הכל כפי התכנון, הוא יושב, מסודר, הוא שותה רק אחרי 5 דקות. הכל עבד כמו שעון. אבל לקראת הסוף, כשהוא בא להיפרד, אמרו לו, כשנגמרת השיחה ואתה בא להיפרד, תלחץ יד לאבא שוב פעם. ואז הוא בא ללחוץ יד. על השולחן, בינו לבין האבא היה קנקן של מים, ולקנקן הייתה ידית גדולה כזאת. אז הוא מושיט יד דרך הידית, וככה לוחץ יד לאבא. ואז שניהם קמים, ואנחנו מבינים לבד מה קרה, הקנקן התהפך, והמים נשפכו, ואיזה פדיחות, שום שידוך ושום נעליים. למה זה קרה? כי לא הכינו אותו לסיטואציה הזאת. אם היו אומרים לו מראש, תשמע, אם יהיה קנקן עם מים, והקנקן תהיה ידית כזאת, אל תדחוף את היד דרך הידית, זה היה עובד. אבל לא הכינו אותו לדבר הזה, ולכן הוא לא התכונן, והוא לא ידע, ולא היה לו את זה מבפנים, וזה מה שקרה. האדם הזה, הוא לא היה מחונך, הוא היה מאולף. האדם הזה בדיוק כמו עשיו בפרשה שלנו. עשיו מגיע מהשדה עייף. עשיו בן 15. אברהם אבינו סבא שלו נפטר. יש לוויה. אברהם אדם מאוד מפורסם. כולם באים ללוויה שלו. מי לא בא? אחד לא בא. עשיו. יעקב נמצא בבית, מכין נזיד עדשים, מערבב את העדשים, סעודת ההבראה. עשיו מגיע מהשדה עייף. איך שהוא רואה את התבשיל, הוא אומר, עליתני נא מן האדום הזה. רגע, אין לזה שם לתבשיל הזה? איך קוראים לו? אז למה הוא לא אומר, תן לי מרק עדשים? הוא אומר, עליתני נא מן האדום, אני חיצוני, הכל חיצוני. אני רואה משהו אדום, אני רוצה עכשיו. יעקב אומר לו, אוקיי, תמכור את הבכורה. אין לו שום בעיה. הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? אתם יודעים שאנחנו חושבים על המוות, מה זה גורם לנו בדרך כלל? צער, פחד, הכנה, חבר'ה, החיים האלה זה מסלול, ולמסלול יש סוף. בדרך כלל זה עושה לנו דברים טובים. אנחנו יודעים שיש סוף, אנחנו רוצים לנצל כל רגע ורגע. אבל עשיו? שום דבר. יאללה, בוא ננצל כל רגע ורגע לכיוון השני. אז לא אכפת לו. ויעקב אומר, בוא, קח לחם. שאל תגיד לי אחרי שעשיתי מחטף. הוא אוכל לחם, ואחרי זה את הנזיד עדשים, והוא לא מתחרט מהעסקה, והוא חותם על העסקה ומוכר את הבכורה, ועם ישראל זוכה בבכורה הזאת. מה הקטע הזה של עשיו? איך הוא מוכן לוותר על הדבר היקר הזה? ככה, בשביל נזיד עדשים? למה לא אכפת לו? ולמה הוא חזר מציד רעב? יפה, עשיו היה צייד. צייד, כתוב, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה. מה זה יודע ציד? לצוד. מה אומר רש"י במקום? הוא הצד עם הפה. שואל את אבא שלו כל מיני שאלות. אבא, איך מאסרים מלח? מלח צריך לאסר? הוא מקשיב לזה. למה לא צריך לאסר מלח? הוא מקשיב בזה לא זה נכון? מלח זה צומח? מלח לא צומח מהקרקע. איך מאסרים תבן? מי אוכל תבן? פרות אוכלות תבן. כל מיני שאלות כאלה הוא שואל את אבא שלו, כי כולו היה הצגה. עשיו כשהוא נולד לא עשו לו ברית מילה. הוא נולד אדום, פחדו לעשות לו ברית מילה, אמרו מי יודע, נעשה לו ברית מילה, שטף דם, הבחור ילך לבית חולים ויגמור את הקריירה. לא עשו לו ברית מילה, עשו רק ליעקב. חשבו שלו בעיה במנגנון קרישת הדם, אין מספיק ויטמין K, אבל עשיו גדל ונלחם עם פגיונות וחרבות וכידונים ומה לא, ונפצע בקרבות, ואין לו שום בעיה לחטוף מכות ושריטות וחתכים והכל בסדר. אמר לו, אבא, תשמע, אתה בסדר. הגוף עובד כמו שצריך, נכון? אתה אדום, אבל הכל עובד. בוא נעשה לך ברית מילה. אמר עשיו, לא מתאים. למה לא מתאים? אמר, אני פרופיל 100, אני ארד פה לפרופיל 97? מה, אני יהרוס חלק מהגוף? לא מתאים לי. אני שלם, אני מושלם. אבל מה התורה אומרת? מי שלם? יעקב איש תם יושב אוהלים. יעקב הוא השלם, הוא האמיתי. עשיו הוא לא השלם, הוא ההצגה, נכון? אנחנו יודעים לפני 1800 שנה, פה בארץ ישראל, האדם שחרש את ירושלים, אחרי חורבן בית המקדש, נחרב המקדש, עדיין יהודים גרו בירושלים, אבל היה אדם אחד צר רומאי שחרש את העיר ירושלים ולא השאיר בה אבן על אבן. קראו לו טורנוסרופוס. והאיש הזה בנה על החורבות עיר חדשה, הלניסטית, רומאית, והוא קרא לה איליה קפיטולינה. קפיטול זה מלשון עיר ממשל, איליה זו הייתה אשתו.
אין ירושלים, יש איליה קפיטולינה. ואז הוא הלך ושינה את השם של ארץ ישראל. קראו לה יהודיה, והוא שינה אותה לפלשתינה. מאז ועד היום השקר נמשך. הוא התחיל את הבלוף הזה, שזו בכלל לא ארץ ישראל. שאם יהודי ברחבי העולם יגיד אני רוצה להגיע לארץ ישראל, יגידו לו אין דבר כזה, תחפש בגלובוס, אין ארץ ישראל. ירצה להגיע לירושלים, יגידו לו אין ירושלים, יש איליה קפיטולינה, זה לא ירושלים. והאיש הזה היה לו מספר עימותים עם רבי עקיבא. רבי עקיבא היה פה באותה תקופה, והביניהם הרבה ויכוחים אינטלקטואליים. למשל, הוא שאל את רבי עקיבא שאלה. אמר לו, תשמע רבי עקיבא, המעשים של מי מושלמים יותר? של אלוקים או של בני האדם? אלוקים. רבי עקיבא אמר לו, נו, ודאי, מה אתה שואל בכלל? אתה יודע את התשובה. ואז הוא אמר, רגע, למה אתם היהודים עושים ברית מילה? אם אלוקים מביא את האדם לעולם ערל, אלוקים יוצר אדם מושלם, אז למה אתם באים וחותכים? למה אתם פוגמים באדם? רבי עקיבא חייך, תלש כמה שיבולים שצמחו בקצה המדרכה, וביד השנייה הוציא איזה סנדוויץ' מהכיס, ואמר לו, תגיד לי, מה יותר מושלם, השיבולים האלה או הסנדוויץ'? הסנדוויץ'. יפה. אלוקים מביא לנו את השיבולים. בני האדם עושים מהם סנדוויץ', בני האדם עושים מהם עוגות, בני האדם משלימים את החומר. כמו שאומרים, העולם נוגע לימון, תעשה מזה לימונדה. יפה, משפט יפה. עשה מזה לימונדה. אלוקים נותן לאדם את הכוח לבוא ולהשלים את המעשים. כך בגוף וכך בנפש. הוא שאל אותו עוד שאלה. הוא אמר, אלוקים מביא לעולם אנשים עניים. יש אנשים עניים בעולם. למה אתם נותנים להם אוכל? למה אתם נותנים להם כסף? הרי אם אלוקים היה רוצה שיהיה להם כסף, הוא היה נותן להם. אם אלוקים מביא אותם דואג שיהיו עניים, איך אתם סותרים את הרצון של אלוקים ואתם נותנים להם כסף? מה אמר לו רבי עקיבא? אלוקים עושה אותם עניים כדי שאנחנו ניתן להם כסף. לא שהם עניים כי אלוקים רוצה שהם יסבלו, ואנחנו כביכול סותרים את הרצון של אלוקים. אלוקים רוצה שאנחנו נזכה, שאנחנו נבוא וניתן מעצמנו. אז אלוקים מסדר את העולם בצורה כזו, שאנשים שטוב להם, אנשים שלפעמים רע להם, והתפקיד של אנשים שטוב להם, לדאוג לא רק לעצמם, אלא גם לאנשים שרע להם. איך השר הרומאי, מה הוא חשב? מה הגישה שלו? מה הראש שלו? למה הוא חושב שלא לתת כסף לעניים? אתם יודעים, באירופה יש אנשים שוכבים בצדי הדרכים, אף אחד לא מסתכל. הומלסים שוכבים ככה, לא מעניין את אף אחד. למה זה קורה? כי יש להם היררכיה. אני אדם חשוב, מה אני קשור לבן אדם ששוכב פה לרצפה? אין לי קשר אליו. אלוקים היה רוצה, הוא מסדר אותו, מה זה קשור אליי? למה הגויים טוענים שברית המילה פוגמת בגוף? כי הם מבחינתם טוענים שאיך שהאדם נולד, ככה הוא יהיה כל החיים. אם אלוקים מביא אדם לעולם, והאדם הזה נולד עם עצבים, האדם הזה הוא עצבני, כל החיים יהיה עצבני. אפשר להעלף אותו, לבוא ואיך אומרים, להסביר לו, תשמע, בחברה זה לא מקובל, זה לא מתאים, זה יגרום לך נזק, אל תהיה עצבני. אבל ברגע שמישהו מדליק אותו, אין צ'אנס, הוא בטוח יתפרץ. וכך כל דבר ודבר. הגויים טוענים שאדם לא יכול לשנות את הטבע הפנימי שלו. אבל אלוקים אומר לנו בתורה, זה לא נכון. האדם יכול לשנות את הטבע שלו, האדם בא לעולם הוא פלטפורמה. אופי מסוים, הוא נולד ביום מסוים, תאריך מסוים, חודש מסוים, מזל מסוים, הורים מסוימים, חברה מסוימת. היכולת של האדם מהלך החיים לבוא ולשנות את עצמו לטוב. וזה מה שעושים בבית הספר דרך אגב. מצד אחד, רוב השעות פה זה שעות של לימודים, מקנים ידע, מקנים השכלה, אבל מה שמיוחד פה, בשונה אולי ממקומות מסוימים ששם זה רק ידע ורק השכלה, שפה מעניקים חינוך. שהילד ידע מעצמו מה טוב ומה רע, לא מה מקובל בחברה ומה לא מקובל. מקובל ולא מקובל זה הצגה. אז שיהיה בחברה, בפני אנשים, הוא ישתדל מאוד לא לעשות דברים מסוימים שלא נהוגים. אבל אם מישהו ידליק אותו, אם יהיה לו איזה פיתוי חזק, כל הערכים, אם הם לא קיימים, אין סיכוי. אדם ייפול ויפול ויפול ויפול, וזה מה שקרה לעשיו. על מה הוא נפל? על נזיד עדשים? בזמן שהוא רעב. זה שום דבר. אבל גם על זה הוא נפל. אבל כשאדם יש לו ערכים, הוא יודע לא ליפול בבורות. גם כשלא מסתכלים עליו, שהוא נמצא בחדר סגור, לא אבא, לא אמא, לא המורה, לא המורה, אף אחד לא מסתכל עליו, הוא יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. וזה מה שבית הספר עושה. ואני מכיר קצת את תפקוד בית הספר, ואני יכול לומר רק דברי שבח, ובפרט למנהל, הרב חיים,
מאז שהמנהל ככה תחילת שנה נכנס פה לעניינים, אנחנו רואים פשוט תנופה אדירה בכל הכיתות, בכל המסלולים, בכל השיעורים. קבלת השבת זה רק דוגמה קטנה למה שנעשה פה. אז קודם כל אני רוצה לאחל לכל ההורים שבעזרת השם, בכוחות משותפים, בכוח של בית הספר, יחד עם הכוח של ההורים, שכולנו נצליח לחנך את הילדים שלנו, בעזרת השם שילכו קדימה, כפי השאיפות שלנו, כל מה שאנחנו מאחלים, כל מה שהכנו לעצמנו ולא תמיד יישמנו, בעזרת השם, שהילדים שלנו יצליחו ליישם, גם הילדים שלי וילדים של כל אחד ואחד, ושיהיה לנו שלווה ובריאות ונחת ורק שמחה. ואומר שורה אחרונה, באמת שוב פעם תודה רבה לרב חיים, הוא מאמן אותי. הרב חיים יש לו כוח מיוחד, הוא רוצה משהו הוא משיג. אני לא אפרט יותר מדי, אבל זה מה שאני אומר, הוא רוצה משהו הוא משיג, תדעו לכם, זה אדם מאוד מאוד מיוחד, והשכינו שכחים. תודה רבה. רציתי את הרב קלנר והשגתי אותו, ברוך השם. זה דברים טובים. דברים טובים לבית הספר. הורים יקרים, הבטחנו שיהיה כמה שאלות בנוגע לחוברת שלמדנו. אז אנחנו נשאל כמה שאלות. עכשיו 5 ואחר כך 5. באמצע יהיה לנו זכות לשמוע עוד איזה שיר אחד או שתיים מפי התלמידים החביבים. מה שאנחנו רוצים עכשיו לשאול שאלה מספר 1. מי שמצביע בדרך ארץ, מי שקופץ ואומר תשובה בלי להצביע, אז הוא לא, ודאי שהוא לא יקבל כרטיס הגרלה, אבל הוא גם מקלקל לאחרים וזה לא יפה. אז תשתדלו מאוד, זה לא דרך ארץ, יש בזה אפילו חשש של גזל, אתה גוזל לאחרים את הזכות, זה לא יפה. לכן, אך ורק מי שמצביע בנימוס, אני נותן לו את זכות הדיבור. הרגע דיבר הרב קלנר, שבבית הספר שלנו מחנכים ומלמדים, ואני רוצה גם שתהיו מחונכים לא לקפוץ חלילה בלי לקבל את האישור. טוב, אני אשאל שאלה קלה בינתיים, השאלה מופנית לתלמידי כיתה ד'. בוא נראה. סגן, עמוד על רגליך. נראה אם אתה יודע. אתה יודע מה? אולי לא ככה. אני אשאל, ומי שיצביע מכיתה ד', אני אתן לו רשות הדיבור. סליחה? באיזה תאריך חל חג החנוכה, וכיצד נרמז התאריך אפילו בשם של החג? באיזה תאריך חג החנוכה? לא לגלות. חגי. תאריך כסלו זה החודש. אני רוצה תאריך מדויק. סגה. קפה מה? קפה בטבת? לא מדויק. שרון? יפה. ואיפה זה נרמז בשם? חנומה? נו, תגיד. חנון? יפה. שרון? תן לו כרטיס הגרלה, הרב לולבי. יפה, תגיד. משלושה טפחים זה המינימום שלך. אם שם מתחת לשלושה טפחים זה לא טוב. והכי רצוי זה בין 3 ל10. אבל אם אדם רוצה לשים בגובה של 2 מטר, 3 מטר, מה אתה אומר? אבנר, מה אתה אומר? עד 20 טפחים מותר. עד 20? לא אמה שבאקונומיקה שבזה, נכון? עד 20 אמה. יובל כרטיס ואבנר כרטיס. כל הכבוד, כפיים. אתם מאוד. נאורי נתן יוסף לבמה. כפיים סוערות. אתם הולכים לעבור חוויה מרגשת ביותר. יובל שם רגע.
אנחנו רוצים קצת לשמוע דברי תורה מכאלה שהזמינו באמצע השבוע ומאוד ביקשו. אז אני רוצה להזמין את נועם מראז' לומר דברי תורה בבקשה. כפיים לנועם. כתוב בפרשת תולדות, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. למה כתוב אברהם הוליד את יצחק? היה צריך לפרט את התולדות של יצחק. רש"י נותן שתי פירושים. אחד, הפסוק בא לומר שיצחק נולד רק אחרי ששינו את השם מאברהם לאברהם. ב', הפסוק בא לתאר שיצחק היה דומה לאברהם בגלל שלצאני הדור היו אומרים ששרה נתגרה מאבימלך. ויעקב אשתם יושב אוהלים, טעם פירוש של תרי"ג מצוות, תחגם אונקולוס גבר שלים שהיה שלם בכל המצוות, וקשה איך אפשר, והרי יש מצוות שאי אפשר לקיים בפרט שהיה גם בחול. והתשובה, יושב אוהלים. על ידי שעסק בתורה באוהלי שם ועבר, הלימוד נחשב לו כמעשה כאילו קיים את כל המצוות. ויאהב יצחק את עשיו, ורבקה אוהבת את יעקב. באהבת יצחק לעשיו נאמר ויאהב, לשון עבר. העבר אינו קיים והלך לו, אבל באהבת רבקה ליעקב כתוב אוהבת, לשון הווה שיש לו קיום תמידי. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים. יש לשאול מדוע נתן ליעקב גם לחם, הרי עשיו ביקש רק להזיד עדשים. ויש לפרש שחשש יעקב שמא יטען עשיו ויערער על המכירה ויאמר שרעב היה ובאונס הקנה לו יעקב את הבכורה, לכן נתן לו לחם תחילה לאכול ולסובו, רק אחר כך נתן לו נזיד עדשים תמורת הבכורה. ויקרא את עשיו בנו הגדול, כל תיבת גדול של יד שמו של עשיו חסר וו, בגלל שאחר שבזה את הבכורה שהיא גדולה, משם והלאה נחסרה מעלתו. ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו, לכאורה בנו מיותר בפסוק, דעשיו ידוע שהוא בנו, אלא שיש לפרט בדבר יצחק אל עשיו בשביל בנו יעקב. כלומר כל מה שדיבר יצחק אל עשיו ושלחו לשדה, הבינה שזה בשביל שבנו יעקב יבוא בזמן הזה לקחת את הברכות. ויהי כי זקן יצחק תכהן עיניו מריעות. רש"י אומר באושנן של אלה שהיו מעשנות ומקטירות לעבודת אלילים. מדוע רש"י לא מפרש כפשוטו של המקרא שתכהן יראה בדרך הטבע כי זקן יצחק, אלא שבסוף פרשת וירא נאמר ויברך אלוקים את יצחק, ולא ייתכן איפה שדווקא לאחר ברכת הקדוש ברוך הוא תשפיע הזקנה על יצחק באופן שינתן לנו מאור העיניים. לכן מוכרח רש"י לפרש שסיבות צדדיות גרמו לכך. דבר אחר, מדוע הזיק האשם ליצחק מלבד ולא לעשיו ולנשיו? האשם שהיו מקטירות הזיק רק ליצחק דווקא בגלל שעיניו הטהורות לא היו מסוגלות לסבול השם טמא זה. חזק וברור. יפה, שכוח. תלמידים יקרים, הרב גרשון עובר עכשיו עם השקית של העגלה לקפל, לשים, אנחנו נעשה שתי סיבובים.
לנועם ולנעוריי היקרים, כל הכבוד. כל הכבוד. הרב לולבי, עוד לא לחלק, עוד לא לחלק. מה אתה עושה? טוב, חלק, נו. לשים לב שמחלקים לכל אחד. אפשר מאוד שמדי יום שישי אומר לנו פה דברי תורה. בהזדמנות זאת גם רוצים להודות לאבא שלו היקר, מר אייל כהן, שבהתנדבות מלאה בא לצלם לנו את האירוע. תודה רבה לאייל, כפיים לאייל. מר ירין, בוא בבקשה על הבמה. אני רוצה שתדעו שירין גם אמור לקבל ממני פרס על ההתנדבות שלו, רובה עם כדורי ג'לי, על ההתנדבות שלו במשמרות זהב. כפיים לירין על ההתנדבות במשמרות זהב. הנה הרובה שלך פה, לא שכחתי. יופי. תלמידים, לשבת, אפשר לאכול תוך כדי ישיבה, לא חייב לעמוד. אני יודע שאתם עומדים לכבוד ירין שהוא תלמיד חכם. בואו נשמע בשקט תוך כדי שאתם אוכלים בתיאבון. נשמע בשקט, בכבוד. בפרשה רשום ולתולדות יצחק אברהם הוליד את יצחק. לכאורה למה היה רשום את זה? הרי אנחנו יודעים שאברהם הוליד את יצחק ולא אברהם. זה באמת הפירוש גם שנועם פירש, אבל יש גם עוד פירוש. אומרים שאברהם הוליד ביצחק, הוא לא הוליד אותו רק, וזה לא מישהו אחר שהוא הוליד אותו אברהם או אברהם, זה לא הכי משנה. הבעל שם טוב מתרץ את זה כך. אומרים שאברהם הוליד ביצחק את זכות ההולדה. אומרים שיצחק היה אמור להיות עקר, הוא לא היה אמור לו להתבנים. יעקב לא היה אמור להיוולד, כך לא עושה וכך גם לא אף אחד. אומרים שבעקדה הזכות האבות הזאת נשתלה ביצחק, ומשם יצחק התחיל להוליד. משם אברהם הוליד ביצחק את זכות ההולדה, בגלל זה רשום אברהם הוליד את יצחק. עכשיו הזכות הזאת היא גם הולידה את יעקב, אבא של כל עם ישראל, כמו שאנחנו רואים, וגם את רבקה. איך אנחנו לומדים את זה? בין כמה היה יצחק בעקדה? 37. כשהוא התחתן היה רשום שהוא היה בן 40. זאת אומרת שהוא היה בעקדה אחרי 3 שנים הוא התחתן, ושרבקה התחתנה בת כמה היה איתה? 3. זאת אומרת שבעקדה רבקה נולדה, ולא סתם שהיא נולדה, זה לא צירוף מקרים, אלא הזכות של ההולדה זה מה שגרם לזה שרבקה תיוולד גם בעקדה, וגם שיעקב אבא של כל ישראל מה שנקרא ייוולד. רציתי גם להדריש על עוד פסוק שעשיו בא ואמר הנה אנוכי עומד למות, בא לי בכורה. הפשט של זה אומרים עוד שנייה אני עומד למות, עוד 5 דקות אני עומד למות, למה מה הבכורה תועיל לי? אני אמות עוד 10 דקות, זה לא יועיל לי, אז מילא שלפחות אני אוכל לעלות במשהו. ואיפה אנחנו לומדים את זה? בנביא רשום שהנביא ישעיה אמר מעכשיו עוד יום אתם מתים, זהו, אם אתם לא תעשו צומות וכל זה אתם מתים עוד יום. מה כל האנשים עשו? במקום צומות בחיות אמרו אם מילא עוד יום אנחנו נמות, מה לנו צומות וכל זה? מה עשו? חגיגה שכל עוד שהם חיים הם יענו מהחיים כביכול. אז זה מה שהם עשו, כאילו ממש נהגו כמו עשיו. אבל לא, זה מה שלא אמורים לעשות. למה אומרים שמישהו עכשיו ביצר הרע משחק ויחשוב רגע, יש לעולם הזה קץ, לעולם הזה יש סוף. מה שיקרה שאני אהיה בעולם האמת, היום אני כאן, מחר בעולם האמת. מה אני אגיד? שיחקתי במחשב? מה אני אגיד? בכל מקרה, אם אני אחשוב עכשיו על עולם האמת, אני ארצה לעשות מצוות כדי שיהיה לי מה לעשות בעולם האמת. זה דבר ראשון. בגלל זה כל פעם שאתה ביצר הרע, אז אתה חייב לחשוב על זה. ויש הוכחה. אם נגיד מישהו מושפע מהיצר הרע, מה יעשה? ילך ללמוד תורה, ואז היצר הרע ודאי ייעלם. ואם הוא ימשיך, אז שיעשה קריאת שמע יקבל עוד מלכות שמיים, וכאן הוא ייעלם. ואם הוא ממשיך, תיזכר על סוף
ימיך, ששם אתה כבר תהיה בעולם האמת ויחשב לך מצווה, ועכשיו היצר הרע לא יוכל להפריע לך בכל תירוץ. לכן עשיו לא נהנה מזה שיש חיים, והוא לא נזכר בעולם המוות. לכאורה עשה ההפך מזה, הוא לא עשה את היצר הטוב. זה שהוא הזכיר את יום המוות זה לא עשה לעשיו יצר הטוב, אלא חיזק לו את היצר הרע. מכאן אנחנו רואים שהוא היה הפוך במידות. ודבר האחרון להיום, זה אומרים שיעקב נכנס לקבל את הברכות, כביכול הוא רימה את אבא שלו יעקב. יעקב רצה לתת את הברכות ליצחק, רצה לתת את הברכות לעשיו, אבל לא, מה קרה? הוא נתן אותם ליעקב, אז כביכול יעקב רימה. יש לזה 4 פירושים. פירוש ראשון, רשום שרבקה הלבישה את יעקב וחימה. יעקב תינוק, הוא לא יכול להתלבש לבד, אלא אומרים שיעקב אמר, רגע, אם אני אתלבש זה סימן שאני מנסה לרמות את אבא שלי, ולא רבקה, לכן הוא לא התלבש. פירוש שני, שאל מי אתה? אמר עשיו, אני עשיו בכורך. ולמה לא אמר אני עשיו? מה הפשט? למה הוא אמר? למה הוא ערך במילים? הוא אמר, אני זה אני יעקב, ודרך אגב עשיו זה הבכור שלך. פירוש שלישי, הוא שאל אותו, האם זה אתה בני עשיו? יעקב השיב לו, אני. מפרש רש"י אמר אני, הוא לא אמר עשיו. והפירוש הרביעי אומרים שבסוף שיצחק ראה שהוא בירך את יעקב, הוא בסוף היה שלם עם זה. איך זה שהוא לא הצטער? למה אומרים שעשיו, למה הוא רצה לברך את עשיו? לא בגלל שהוא אהב אותו, אלא בגלל שעשיו היה בכור. ועכשיו שהוא שומע זרי ואתני פעמיים, הפעם השנייה הייתה ברכות, ומה זה הפעם הראשונה? מכר לו את הבכורה. אז רק רגע אחד, אם אתה לא הבכור ויעקב הבכור, סימן שבכל זאת ברכתי את הבכור ואת האדם הנכון שאני רציתי בסופו של דבר לברך. זקו ברור. נפלא. כן, בהחלט אפשר לשיר לו ימי. טוב, תלמידים, בשעה שהיו פה יהלומים פורחים באוויר, היו כאלה שעניין אותם הסופגניות שפורחות באוויר. אתם יודעים, משה רבנו בזמן קריאת ים סוף, הוא היה, איך אומרים, לקח מצוות. בזמן שכולם רצו אחר השלל, הוא רץ להוציא את ארונו של יוסף. בואו נשמע את יובל כהן ב5 דקות האחרונות שנותרו לנו. תשבו, מי שיושב יפה עכשיו, אני מפזר עוד כרטיסי הגרלה. אני עכשיו מפזר הגרלה עוד כמה רגעים. בבקשה, יובל. כתוב בפרשה, ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו. למרות שהיה רשע וחוטא, יצחק ראה בנבואתו לעתיד לבוא שהקדוש ברוך הוא יבוא ליצחק ויגיד לו, בניך חטאו לי. ואז יצחק יאמר לו, תנהג כמוני שאני אהבתי את עשיו למרות שהיה חוטא. ואנו יודעים שעשיו בסוף ימיו חזר בתשובה, וזה בגלל אהבת יצחק, ובגלל שחזר בתשובה ראשו זכה להיכנס למאהבת המחלה. חזק וברור. טוב, בטרם שנעבור להגרלה, יש פה איזה מין אדרן שמבקשים, אדרן לתלמיד יקר ששר פה קודם.